קוראים לי דגנית הוך מקיבוץ רעים. נולדתי בקיבוץ לפני 64 שנים. זה הבית שלי היה מאז ומעולם, אף פעם לא עזבתי. ביום שבת בבוקר התעוררנו לרעש בלתי נסבל. אנחנו מכירים כבר 20 שנה את הרעשים של צבע אדום, זה היה אחר לגמרי. יצאנו מהבית לראות מה קורה, כי לא קיבלנו שום הודעה מאף גורם, לא מפיקוד העורף, לא מהמועצה שלה, משום, לא מהצבא, מכלום. יצאנו לראות מה קורה, ואז שמענו יריות והבנו שזה משהו חריג עוד יותר. ואז הגיע אחרי איזה חצי שעה הודעה להיכנס לממד, ומאז באותו רגע נכנסו לממד. לאורך כל היום הזה, זאת אומרת, אנחנו רגילים שברגע שיש צבע אדום, תוך 5 דקות יש איזה מזלט באוויר, תוך שעה יש מסוקים של חיל אוויר, יש הוראות של פיקוד העורף, יש משהו ששייך למדינה שמחבר, מתחבר אלינו. כלום במשך 5-6 שעות. מה שהיה לנו זה הכיתת כוננות שלנו בקיבוצרים. כיתת כוננות הצילה אותנו, לא צה"ל, לא מדינת ישראל, רק כיתת כוננות של קיבוץ רעים הצילה את קיבוץ רעים. בתים לידי שהתחילו לעלות באש, ואנחנו מקבלים בוואטסאפ הקיבוצי הודעות שיש שם אנשים והם לא יודעים מה לעשות. אנחנו, בממד שלי, מי שהיה איתי, יצאנו למרות המחבלים, הוצאנו את האנשים מהבתים השרופים, הבאנו אותם אליי הביתה. במשך כל היום הזה טיפלתי ב-20 אנשים שישבו אצלי בממד, מפוחדים, הבית נשרף, אין אף אחד שיכול לעזור, חוץ מ8 מלאכים של כיתת הכוננות שלנו. זה פחות או יותר, לא אכנס לפרטים נוספים. למחרת בבוקר, ותוך כדי זה מתחילות להגיע, אנחנו בוואטסאפ הקיבוצי יודעים בדיוק מה קורה בכל בית, בכל שכונה, ומתחילים לקבל כל מיני הודעות מאוד מאוד לא נעימות. למחרת בבוקר צריך לעבור אצל משפחות ולהתחיל לדבר עם המשפחות ולהגיד למשפחות, לספר למשפחות שיקיריהם נרצחו. יש לנו 4 בתים שרופים לגמרי. יש לנו 6 נרצחים, יש לנו חטוף, ועם כל זה עכשיו אנחנו צריכים להתארגן כקהילה מחדש. אנחנו פה במלון באילת, מנסים להקים, לעשות מיני קיבוץ בתוך המלון. כל הגורמי, כל המערכות מנסים לשמר, לעבוד, לשמור קשר עם אנשים שלא הגיעו למלון. וזה, אלו החיים שלנו כרגע, ומתחילים, מי שפנוי, לא כולם פנויים לזה, להתחיל לחשוב גם על העתיד שלנו. אין לנו כל כך לאן לחזור כרגע, לא כרגע, אלא עוד חודש, חודשיים, שיגמר מה שקורה פה, אין לי כל כך מושג מה קורה במדינה, או מבחינה ביטחונית, אני לא יודעת, אני ניתקתי את עצמי מכל התקשורת והכל, זה פשוט בלתי נסבל. ואנחנו פה, יש גם את האנשים שמסוגלים ויש להם את הכוחות להתחיל לחשוב מה יקרה עם קהילת רעים אחרי, ואנחנו עוסקים בזה ועוסקים באנשים ומתחזקים את הקהילה שלנו פה באילת. אני חייבת להגיד המון תודה לעיריית אילת, לאנשי אילת. המעטפת שאנחנו מקבלים מהם אין לי מילים, אני רק אגיד תודה. תודה לאנשי אילת. בכל מקום שאתה נמצא, בכל מקום ש... ובמלון בכלל, בפרט, כאילו, זה פשוט, אין לי מילים. זאת פעם ראשונה שאני מתפנה מהקיבוץ. בכל הסבבים הקודמים תמיד נשארתי בבית, מבחינתי זה הבית שלי ואף אחד לא יוציא אותי משם. זאת פעם ראשונה שאני מתפנה ואני חווה את המעטפת הזאת, וזה פשוט מחמם את הלב. בתחושה האישית שלי, יש לי עם, יש לי אנשים, יש לי אזרחים, אין לי מדינה. מבחינתי החוזה, וזה חד משמעי, אם כעסתי הרבה שנים, היום זה נפרם לגמרי, החוזה ביני, אזרחית מדינת ישראל, שאבא שלי הקים את קיבוץ רעים, היה ממקימי קיבוץ רעים ב-1949, החוזה הזה בינינו,
ביני לבין המדינה הזאת הופר לגמרי, נותק. לבנות את האמון הזה מחדש יהיה עוד יותר קשה, יהיה ממש קשה. והשבר הכי גדול שלי ביום ראשון בבוקר, אחרי היום הזה שעברנו, המחשבה הראשונה בראש היה האמון שגם הופר לא רק עם המדינה, אלא מול הצבא, מול מערכות הצבא. זה לא החיילים, זה לא המפקדים, זה לא אלה שנלחמו בחירוף נפש שהגיעו אליי לקיבוץ אחרי שש שעות, ואנשים, חיילים שם שגם נהרגו בשביל לשמור עליי. זה לא הם, זה מערכות של מדינת ישראל שלא מתפקדות, ופשוט ניתקו אותי ממדינת ישראל. אני לא שייכת למדינת ישראל כנראה, או חבל הארץ שלי לא שייך כנראה למדינת ישראל. החוזה בינינו הופר לגמרי, ואני מאוד מקווה שיהיו אנשים שידעו לחבר בחזרה, או לארוג בחזרה את השטיח הזה שלנו, כי מישהו פרם אותו לאט לאט במהלך השנים, והיום בשביעי לאוקטובר זה פשוט נקרא סופית, כי על כמה חוטים בודדים אי אפשר להחזיק שטיח כזה. וזה השבר הכי גדול שלי. אני יודעת להתמודד עם אובדנים, אני יודעת להתמודד עם צבע אדום, אני יודעת להתמודד בחירום בקיבוץ שלי מספיק שנים, בששת הימים, ביום כיפור, בכל הסבבים שיש לנו כבר 20 שנה. אני יודעת להתמודד עם זה. להתמודד עם השבר הזה של החוסר אמון, או השבר, שבירת האמון עם מדינת ישראל, אני לא יודעת להתמודד כרגע. יש בי כעס נוראי, אני לא מוצאת שקט לעצמי, אני כועסת, אני לא מסוגלת להסתכל על אף אחד היום שכביכול יש לו איזשהו תואר של מנהל במדינה הזאת. מבחינתי המנהלים שלי זה אחים לנשק, כי הם אלה שעוזרים לקיבוץ שלי היום, לא מדינת ישראל. אני לא פגשתי פה אף אחד, אני לא רוצה לראות אף אחד. לא, לא, חסר להם מישהו שיגיע לכאן, הוא ישמע בדיוק מה שיש לי, אני אעיף אותו מפה. אני לא מוכנה לפגוש אף שר שבמשך 9 חודשים הכפישו אותי והפכו אותי לאנרכיסטית ולבוגדת ולאנטי ציונית. מ-2015 הייתה איזושהי שרה שאמרה לי שאני אנטי ציונית, בוגדת, מוגלה, סרבנית, לא יודעת עוד איזה מילים קראו לי. וזה בכלל לא שייך לא לשמאל ולא לימין, אני אזרחית מדינת ישראל. ולא יכול להיות שבגלל שיש לי דעות אחרות יקראו לי עכשיו אנטי ציונית. ולא יכול להיות, אני לא יודעת אפילו באיזה מילים להגיד את זה. ולכן אני לא מוכנה לראות אף אחד. מבחינתי לא קיימת ממשלה היום במדינת ישראל. מדינת ישראל כמדינה לא מתפקדת על כל מערכותיה. אני רואה את זה פה במלון, אני רואה את זה פה על מי שצריך לדאוג לי. אני ראיתי את זה ביום שבת, בשביעי לאוקטובר, בשעה 6:30 בבוקר. אני לא מבינה איפה היה המזלט, אני לא מבינה איפה היה המסוק שצריך לעזור. לא ברור לי מה קרה, זה גם לא מעניין אותי כבר. אני כרגע צריכה להתחיל לבנות מחדש את האמון שלי במדינת ישראל, והאמון שלי במדינת ישראל הוא כרגע באזרחים שלה. האזרחים שלה זה אחים לנשק שיצרו קשר, והם אלו שעוזרים לנו בצד הכלכלי. האזרחים שלה זה כל אנשי אלת שאני פוגשת פה יום יום, מרעיפים עלינו מכל דבר, גם ברמה הנפשית וגם ברמה החומרית. זאת המדינה שלי, זאת המדינה שלי. האזרחים וכל אלה שנתרמו, כל אלה שקראו להם אנרכיסטים ובוגדים ומוגלה ולא יודעת עוד איזה מילים ואנטי ציונים, זאת המדינה שלי, לא מי שיושב שם למעלה. מבחינתי אפשר לקחת את כל הכנסת הזאת, לעטוף אותה ב5 לירות, לא שקל, 5 לירות, ולהעיף לים. ושתבוא לפה הנהגה חדשה. מישהו צריך לאסוף פה ולאחות פה את כל את מה שנוצר פה במדינה הזאת, כי אנחנו האזרחים חייבים את זה. יש לי את הבית שלי לשקם, יש לי את המועצה שלי לשקם, יישובים שאיבדו את הכל. אנחנו לא יכולים לעשות את זה לבד, ואם לא תהיה פה מדינה שתעזור לנו, לא נוכל לעשות את זה. חבל ארץ אחד היפים במדינה הזאת, אנשים מדהימים. 20 שנה לא בעטנו, לא הפסקנו את החיים, לא שבתנו, ספגנו וספגנו וספגנו, ובכל
כל המבצעים שסרבו לקרוא להם מלחמה, שאנחנו הפסקנו את החיים שלהם. אני מרפא בעיסוק במקצוע שלי, אני עובדת עם ילדים, אני פוגש את הילדים האלה 20 שנה. זה לא סתם ריפוי בעיסוק כבר, כי כולם מגיעים, צבע אדום בשדרות, בקיבוץ רעים, מפעיל את כל הילדים האלה. לא פגשנו אותם, את האנשים האלה. למה? בגלל שאני לא מצביעה למפלגת הליכוד, אז לא מגיע לי מישהו שידבר איתי? אני לא אזרחית במדינה? אז גם עם זה הסתדרנו. השבר בשביעי לאוקטובר הוא כזה גדול שאני גם לא רוצה לדבר עם אף אחד. מבחינתי יש אזרחי מדינה ואחים לנשק. זה מה שיש לי כרגע. והם המנהלים שלי, הם יעזרו לי להשתקם, ואני אשתקם, ואני אחזור לבית שלי, ואני אבנה את הבית הזה בחדש לכל החברים שבנו לי בית, והיום יושבים פה במלון שבורים לגמרי. אני אבנה להם, אני יחד עם כל הקיבוץ שלי, אנחנו נבנה את הבית הזה בחדש, אנחנו נבנה את המועצה הזאת מחדש, יחד עם האזרחים הנפלאים במדינת ישראל. ואני מאוד מקווה שתקום הנהגה במדינת ישראל, שתדע לכבד את כל אזרחיה. את כל אזרחיה. זה מה שיש לי להגיד.